בואו נראה סרטון קצר על היחידה, למה חשוב להצטרף אליה, ואז ניגש לרעיון עצמו. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. ואת שידורנו אנחנו פותחים היום הזה עם הדוקטור רון בריימן, פורום פרופסורים, חוג הפרופסורים לחוסן מדיני וכלכלי. שלום לך. שלום גם לך ולצופים. אז תשמע, אנחנו פותחים את הדיון בחותרת רעיונית ברומו של עולם. האם ועד כמה יש בישראל ימין חילוני? לי יש תשובה ברורה, אני סקרן לדעת מה התשובה שלך. יש ימין חילוני, ורואים אותו בקלפי. אולי לא רואים אותו לפני הקלפי, אבל ביום הבחירות הוא מצביע, וזה, הוא יוצר את המחצית הימנית של הקשת הפוליטית. כלומר, הוא קיים, אתה אומר בהצבעה, אבל השאלה היא, תראה, אני מסתכל, הרי אני מצד אחד גדלתי בציונות הדתית, מצד שני אני משתדל להיות תלמיד של חירות, ללמוד להיות תלמיד של ז'בוטינסקי, וכשאני מסתכל על הרכיב הזה, על הרגל הזו בימניות שלי, אני מזהה אנשים, אולי המילה חילונית לא מאוד מתאימה להם, אבל דתיים הם בטח לא, והתרומה שלהם לימין היא לא רק בהליכה פסיבית לקלפי, אלא גם בעיצוב הרעיונות, האידיאולוגיה, אפילו המורשת. מצד שני, אתה רואה שחלק מהאנשים שגם הם מגדירים את עצמם תלמידים שלהם, הנסיכים של הליכוד, ציפי לבני, מרידור, בני בגין, אפילו מנחם בגין, הסתלקו מדרך הימין באיזשהו שלב, למרות שהם לא באמת הודו בזה. יש קשר בין חילוניות או אי דתיות לבין אי דבקות בערכים של הימין? קודם כל, אני מאוד מסתייג מהמילה חילוני, פשוט לא מצאתי מילה יותר מתאימה, אבל אני לא חילוני במובן של אנטי דתי. אני לא אנטי דתי, אבל בכל אופן, האורח החיים שלי הוא חילוני. והייתי שמח אם גם אנשים דתיים היו מתייחסים בצורה יותר חיובית אל החילונים, לקבל אותם, ולא להסתייג מהם, למשל בביטוי שכאילו אני חובש על ראשי את כיפת השמיים. לא, אני לא חובש כיפה נקודה, ובכל זאת אני ימין. תשמע, צריך לחדד את זה. אני מכיר אנשים, ניקח לדוגמה את אבישי בן חיים, שהוא הדמות המפורסמת ביותר שנכנסת, וגם זה לא תמיד לסיווג של אנשים שמעידים על עצמם, שהם חובשים לראשם את כיפת השמיים. זה לא ביטוי שנאמר מפיו של הדתי כביקורת על החילוני, זה נכנס כביטוי, יש לי גם חברים ככה, אני אפילו מרשה לעצמי לנקוב בשם, רן בר יושפט, הסמנכ"ל של פורום קהלת. אומר את זה על עצמו, הבחור הולך עם ציצית צמר ופתיל תכלת, אבל הוא אומר אני חובש את כיפת השמיים, הוא אומר אני דתי, אבל הסיפור הזה של הכיפה פחות מדבר אליי. מישהו חילוני או לא דתי באמת, אתה יודע, יש עליו ביקורת מנקודת מבט הלכתית, הוא לא שומר את ההלכה כפי שאנחנו מאמינים, אבל זו תפיסת עולם סותרת, זאת אומרת זה לא שונה מהותית מהביקורת שיש על השמאלני ההגון, או על מי שאוהד קבוצת כדורגל אחרת ממני, או משהו מהסוג הזה. אין בהכרח התנסות או עוינות של הדתי כלפי החילוני. אני מסתייג מהמילה חילוני, היא לא מוצלחת בעיניי. אני בוודאי לא אנטי דתי. לא אנטי דתי. אני תכף אגיד לך כמה דברים שמראים את הביקורת שלי גם על הדתיים וגם על החילוניים. לדוגמה, אני חושב בכל הסיפור של לימודי הליבה, שהדבר הראשון שהייתי רוצה שייכלל בלימודי הליבה זה לימוד תנ"ך. אני אומנם לא חובש כיפה, אבל אני קורא תנ"ך ולומד תנ"ך להנאתי כל יום, כל שבוע. אני חושב שהתנ"ך הוא לא של הדתיים ולא של החילוניים, אבל נוצרה אצלנו מין מציאות שהדתיים נכסו לעצמם את התנ"ך, והחילונים קפצו על המציאה, אמרו תיקחו את התנ"ך לכם, ואז התנ"ך מוכר היום בציבור כמשהו דתי, וזה לא נכון. התנ"ך הוא של כולנו, התנ"ך הוא השורש של השפה שלנו, של ההיסטוריה שלנו, של הגיאוגרפיה שלנו,
לכן הוא חשוב שהוא יהיה בתוך לימודי הליבה. אז בואו נדבר חושב... על מה שמתחולל, רגע, זו נקודה מעניינת, עוד מעט נעבור נושא, אבל בואו נדבר רגע על מה שמתחולל בין כתליו של בית ספר ממלכתי לא דתי, ואני לא מדבר על אותם בתי ספר מפורסמים שמזוהים עם השמאל, כל מיני בתי ספר שעולים לכותרות מפעם לפעם, כך סתם בית ספר ממלכתי אקראי בחדרה או בגדרה, לא מפורסם בכלל. מה המקום של התנ"ך, א', בתוכנית הלימודים, ומעבר לתוכנית הלימודים היבשה והבגרות, במסגרת החינוכית, הערכית רעיונית, שמערכת החינוך הלא דתית מעניקה לתלמידיה? מערכת החינוך הלא דתית עושה מה שמשרד החינוך אומר לה. ומשרד החינוך מצמצם שוב ושוב ושוב את לימודי התנ"ך, וזה דבר שאני פשוט שולל ומגנה אותו. אני חושב שמערכת החינוך הממלכתי דתית קצת יותר טובה מבחינה זו. אבל אני חושב, השלילה הזאת של לימודי התנ"ך באה מזה שחושבים שהוא שייך לדתיים, וזה לא ככה, הוא שייך לכולנו. אוקיי, בוא נתקדם. דיברת על לימודי התנ"ך והתחלת לדבר על נקודה נוספת, בוא נחזור אליה. רגע, רציתי להגיד שהתנ"ך הוא גם שורש של השפה שלנו, של השפה העברית. ובלימודי הליבה כוללים את השפה האנגלית, בצדק, אבל צריכים לכלול שם גם את השפה העברית, כי תלמידינו, לא רק שהם לא יודעים אנגלית, הם גם לא יודעים עברית. אני כמרצה התקלתי בחוסר ידע של סטודנטים בשפה העברית, הם לא יכולים להתבטא בעברית. זה נובע מזה שלא מייחסים חשיבות לעברית, והרבה מאוד לעז נכנס לתוך השפה היומיומית שלנו, וצריכים להקפיד על השפה העברית, ודרך אגב גם על הלוח העברי. הלוח העברי הוא הלוח שלנו, החגים שלנו נחגגים על ידי הלוח העברי. אני חוגג את יום הולדתי בתאריך העברי, אבל אומרים לי, אז אתה דתי. זה לא נכון, הלוח העברי הוא עברי, הוא לא דתי. כן. אוקיי, אז בואו ננסה לרגע לחבר בין עולם הערכים הזה, בין החוסרים שעליהם אתה מצביע בהטמעת לימודי הליבה בחינוך הכללי, לבין השיח הפוליטי הכללי. תראה, יש בהחלט, כמו שאמרת קודם, אנשים לא דתיים, בואו נשים את המונח... עוד הערה לגבי מה שאמרתי קודם, כן. אני נפגשתי עם שרי החינוך לדורותיהם, וניסיתי לבקש מהם להתחיל את שנת הלימודים באלף באלול במקום ב-1 בספטמבר. הרי אין קדושה ל-1 בספטמבר, א' באלול נותן חודש שלם של לימודים בין החופש הגדול לבין ראש השנה. וזה מאפשר לעשות עם משהו וללמד את תלמידינו על החגים שלנו. שרי החינוך לדורותיהם אמרו לי שאני צודק, אבל שהם חששו לעשות את זה שמא יבולע להם מצד הסתדרות המורים. כן, צריך לומר, ברגע החופש הגדול יהיה בתמוז אב, במקום ביולי-אוגוסט, זה הכל. כן. אותו אורך של חופש. צריך לומר שברגע שבצד השני יש את הארגון הבריוני הזה, שלא מאסס להכות בתלמידים כדי לקדם את האינטרסים החומריים שלו, היכולת לנהל דיון אמיתי בנושאים שאמורים להיות אזוטריים, כמו היקף של ימי הלימודים בפועל, הופך להיות קשה ומורכב. אז לנו יש את האפשרות לדבר על הדברים יותר ברומו של עולם. עכשיו אני רוצה לחזור איתך לכותרת של הדיון. אז אמרת קודם שחלק מאוד מאוד ניכר מהמצביעים של גוש הימין, של 64 המנדטים בכנסת הנוכחי, הם מזהים את עצמם על הספקטרום שבין חילוני למסורתי, בוודאי לא יגדירו את עצמם כדתיים. מה שאני שואל את עצמי, האם עדיין קיים ובאיזו מידה, זה אנשים שתופסים את המקום ההיסטורי שתפסו לצורך הדיון, זאב ז'בוטינסקי, אורי צבי גרינברג, אני אפילו אלך ואגיד פרץ ברנשטיין, אנשים שהיו הוגים של ממש, שהחזיקו בתפיסת עולם ימנית מגובשת, והיו חילוניים, והביאו את התרומה שלהם לשיח האינטלקטואלי מתוך מקום לא דתי. זאת אומרת, קשה לי להצביע על אנשים כאלה באופן כללי, האמת שגם אין יותר מדי דתיים בהקשר הזה, אבל בזכות מוסדות, לדוגמה, כמו אלי, אז אפשר לומר שבתוך העולם הדתי יש איזשהו מעיין שופע אידיאולוגי. אין איזה מקבילה חילונית כרגע. תראה, אין מקבילה חילונית בכל החברה שלנו. אני חושב שאנחנו פחות מדי מתעסקים עם המקורות שלנו, ויותר מדי מתעסקים עם הטכנולוגיה והיומיום. שוב, הייתי רוצה, או כאיש מדעי הטבע, אני מוכן לוותר על קצת
מהמתמטיקה שיש בתוך לימודי הליבה. אפשר פחות מתמטיקה ויותר ערכים ויותר עברית, מה שדיברתי קודם, יותר תנ"ך, ויותר גם מקורות כמו שאתה הזכרת. כן. והמקורות שהזכרת צריכים להיות גם ימין וגם שמאל מבחינת התדמית שלהם. אגב, הרי לא לומדים גם את ביאליק היום, ילדינו כבר לא יודעים מי היה ביאליק ומי היה צ'רניחובסקי, זה לא רק שלא יודעים מי היה ז'בוטינסקי. כן, בוא באמת נדבר רגע על ההגדרה שהפריעה לך בתחילת השיחה. אמרת, אני מסתייג מהמילה חילוני כי אינני אנטי דתי. זה המשמעות של חילוני בעיניך, אנטי דתי? אין דבר כזה חילוני שאיננו אנטי דתי? לא, אני חילוני שאינני אנטי דתי. אני הדוגמה לזה, אבל בכל אופן, רוב החילונים אינם אנטי דתיים. הבעיה היא שיש כאלה שלא מבחינים בין דתי לבין חרדי. יש הרבה מאוד נגד החרדים, יש הרבה פחות כנגד הדתיים. אבל יש כאלה שמערבבים בין שני המושגים, לא מבחינים ביניהם. ואני חושב שהנושא של השירות בצה"ל והתרומה של הדתיים עם הכיפות הסרוגות לשירות הצבאי ולהתיישבות, אי אפשר להשוות אלא שום דבר אחר. אני מסיר את הכובע שאין לראשי בפני אותם אנשים. איך אתה מסביר את זה בכל זאת? הרי אם באמת יש ימין חילוני או ימין לא דתי בהיקפים כל כך גדולים, איך יצא שהעשייה הציונית, הלאומית, הגיוס ליחידות הקרביות, הנכונות להילחם, לדבוק במשימה, לחתור למגע עם האויב ולהקריב את החיים על כך, הפכה להיות בצורה כל כך בולטת במלחמה הנוכחית, נחלתו הבלתי פרופורציונלית של המגזר הדתי-לאומי. מה קרה? מה מסביר את זה? תשמע, אמרתי, אני מסיר את הכובע בפניהם. הנקודה היא שהאנשים האלה הם חדורי מוטיבציה בצורה מעוררת השתאות. אני לא יכול להגדיר את זה בצורה אחרת, אבל מצד שני, גם החילונים, מה שאתה קורא חילונים, התגייסו בהמונים, ובצבא הם פועלים ביחד, אין הבדל בפעילות בין דתי לבין חילוני. מה שאני לא יכול להגיד על החרדים, וזה מבחינתי הדבר החשוב ביותר שיעשה היום, זה גיוס החרדים. וזה גם מה שיפיל את הממשלה, אם היא תמשיך לפעול לגבי חוק הגיוס. חוק הגיוס המתועב הזה הוא מיותר, הוא מזיק, הוא מפלה, אסור לקדם אותו. ואם הממשלה תנסה לקדם אותו, על זה היא תיפול. מדוע? את מי הוא מפלה החוק הזה? החוק הזה מפלה בין מי שמשרת למי שאיננו משרת. אני חושב שהגיוס צריך לחול על כולם, לא צריך להיות חוק גיוס נפרד לחרדים. חוק הגיוס הוא כללי לכולם 3 שנים באותו שכר. לא משנה שמאלני, ימני, דתי, חרדי, גבר, אישה, כולם צריכים לשרת 3 שנים עם אותו שכר. האם אתה חושב שהדתיים, המסורתיים והחילוניים שמתגייסים עושים זאת משום שהחוק מחייב אותם, או משום שהתרבות שבהם חיים גומלת להם על הגיוס וגומלת להם רעה על השתמטות? השאלה הזאת בכלל לא נשאלת. אנשים יודעים גם בציבור החילוני וגם בציבור הדתי, שבגיל 18 הם מתגייסים. הם לא מתכננים לעצמם סדר יום אחר. בגיל 18 בן אדם מתגייס. אבל השאלה אם אתה מכיר... יום זמן חי לצבא. אז השאלה אם אתה מכיר, דוקטור בריימן, בהבחנה בין העובדה שהדבר הזה נעשה מכוח חוק, זה שהצעיר הדתי, מסורתי וחילוני יודע שבגיל 18 הוא מתגייס, על כך אין לנו מחלוקת. אני כן רוצה להקשות עליך ולומר שהטענות נגד חוק הגיוס נשאלות איזושהי הנחה שאני לא בטוח שהיא נכונה, שאם לצורך העניין מחר ייחקק ואפילו יעשה ניסיון ליישם
חוק גיוס שוויוני, כמו שאתה אומר, שבאמת לא מפלה בין הצעיר החרדי לבין הצעירים שאינם חרדים, אז החרדים יתגייסו בהמוניהם. הם לא יתגייסו בהמוניהם, בדיוק מהסיבה שגם מי שכן מתגייס, לא מתגייס בגלל שהחוק מחייב אותו, אלא בגלל שהחברה שבה הוא חי מחייבת אותו. הסנקציה היא חברתית ולא פלילית. ולכן הפתרון לשאלת גיוס החרדים הוא לא פתרון בחקיקה, אלא פתרון בירידה לעומק השאלה החברתית, הסוציולוגית שיש שם, ולגשת אליה בצורה מכובדת ועניינית. מה אתה אומר על הטענה הזו? זה מה שאני אומר, אני אומר שלא צריכים את החוק גיוס לחרדים. חוק הגיוס הקיים צריך לחול גם על החרדים. לא חוק נפרד, החוק הקיים, אותו חוק שמחייב את הילדים שלי ואת הנכדים שלי להתגייס, צריך לחול גם על החרדים. כן. אין שום סיבה להפלות בין ציבור לציבור. כן. דוקטור רון בריימן. נכדות שלי חיילות. כן. ולא רק זה, הנכדות שלי גם דתיות. הבן החילוני שלי נשוי לדתייה, הנכדות שלי למדו בבית ספר דתי, והנכדות שלי משרתות בצה"ל. דוקטור רון בריימן, חוג הפרופסורים לחוסן מדיני וכלכלי. תודה על השיחה. לא שמעתי? נפרדתי ממך לשלום, תודה רבה על השיחה. תודה רבה גם לך, להתראות. להשתמע, יום טוב, להתראות, שלום. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד חשוב.